אז מה כל חברים, אנחנו בסרטון לא חדש בכלל, והיום אנחנו כאן בגורילה טאג. תגיד שלום. יש לי זה בעל החיפוש של... שימו לייק, אני אוהב את זה. עכשיו אני והוא עומדים לעשות סמית חברות. אוקיי, אז עכשיו אתם תראו אותי מהרחפן איתו. יאללה, הנה הרחפן. או שרגע, יש לי רעיון יותר טוב. בוא נעשה ככה. עכשיו הם רואים את כל מה שאני רואה. אז יאללה. באמת? כן. מה אתה רואה? אני רואה את זה. אני לא רואה פה כלום. גם הוא משתתף עכשיו. יש לי רק את זה. בסרטון. מה אין? אתה גבורת שכחתי לקח לך 20 אוקיי. מה אני אעשה עם זה? דקה. חברים, הסתכלו איזה חמוד. חמוד. מה לעשות? כן. אז נחזור אליכם כשנגיע לאן שיטו. אפשר לעזור לי בסרטון? אני כבר עושה סרטון. אנחנו באמצע סרטון כנפיים. אני יודע, אבל זה יפה כנפיים, זה דבר הכי יפה. אוקיי, אז... לא באמת. אז חברים, עכשיו אנחנו עומדים ללכת לים, למה? כי כיף שם, אז בוא. כולם פה אוהבים סרטונים, אה? תגידו, איזה שירים אתם רוצים? זה סקינם בוא לים. בכללי אני בכלל לא מהמשתמש הרגיל שלי. זה משתמש רגיל שלך? איפה אתה? משתמש? איפה אתה? איך אתה עושה עוד משתמשים? איך עושים עוד משתמשים? חבר תכלת. חבר תכלת. בוא דקה. כן לי אבי? איך קוראים לך? כן? טוב, איזה שיר אתם רוצים שאני אשים לכם? תקשיב דקה, עצור, אני פה מאחוריך. רד. איך קוראים לך שאני אדע איך לקרוא לך? איך? למה אתה לא מדבר? אני מדבר! אוקיי, אז איך לקרוא לך? איזה שיר אתה רוצה חוץ ממת 2000? שיר שהוא שיר. אתה יודע? איפה הוא? דקה, אני גרוע. תעשה קוקה קולה ספומה. יש מודל? קוקה קולה? אני ארשום לך שנייה ספומה. אותיות, תגיד לי אותיות. אוקיי. קוקה קולה, אתה יודע לרשום? בוא. אחי, אני לא מבין באנגלית, רק תגיד לי. איך קוראים לך? אוקיי, C-O-L-A. מי זה? L-L. לא L-A. L-A. נכון, רווח. אני שונא את המקום הזה. רווח. למה אנחנו פה? אני שונא את המקום. בוא נהיה פה. C-O. לא פי. אז פחות מהספרן. כי רק בברנצ'ינג, מה זה? הנה. C-A. לא עובד. כמה שאתה בא אוקיי, תמשיך. רווח. אני מיד אחת, אחי. יד שנייה שלי לא עובדת. לא. טוב, שנייה. רד אליי. צוטי. רשמת? כן, רשמתי הכל. אין לי M-A. למה יש לך את הסיפור? תקשיב, אני אקרא לך תכלת כל פעם שאני אצטרך אותך, אוקיי? אני אקרא לך תכלת כל פעם שאני אצטרך אותך. אני ארשום לך את זה בשם. אוקיי. לא, רשמתי בוא תכלת. רשמתי את זה. הנה, אני אגיד לך את האותיות. תכלת? הנה אתה תכלת. C-O-L-A. רווח. C-O. לא. בוא. כן. מתי בוא נעשה בהתחלה, אוקיי, קדימה. צ'י. אני צריך לעלות לשם. תקשיב, אני אגיד לך, בוא נעשה את זה מההתחלה. כן, בוא נגיד אותיות. רגע,
אני אשים את כולם על השטק חוץ ממך, חבר'ה. יש פה? טוב, פספסתי. בוא תעלה. טיזי. רגע, חכה פספסתי. הנה, אני הכי למעלה. אוקיי. יופי. בוא תעלה. נו באמת. אם אתה מצליח תביא יד, למה? כי לי הדברים כאלה קשים. מיוט. באמת? תרים אותי. לא למטה, לכאן. מיוט. יופי. אוקיי. עכשיו אני צריך כאילו להתאפס ככה, אתה אומר? כן. פעם ראשונה שאני עושה את זה, כי רק אתמול קנו לי VR. LA. COLA. זה של הסינים האלה שהוא רווח. כן, אני עדיין תעלה אתה. רגע, שיט. קודם. מי רוצה תמחק את הרווח ואת ה-LA? אוקיי. תהיו סגולים. אוקיי. CA. מה? CA. תביא? רווח. הצלחתי. תביא איזה רגע? רגע, מה? אוקיי, סבבה. אוקיי, מה עושה עכשיו? אין סיכוי. לא אותי. רגע, יד שנייה. יד שנייה. תביא רגע. רגע, אני יכול גם עכשיו בוא תזיפליין. לא, בוא נעלה לשם. יש לי... אני יכול לעשות משהו. זה מה שאמרת. תביא עוד רגע. בוא שוב. אוקיי. לא, נו, באמת. אחי, אל תעיף. אנחנו ביחד. רגע, תביא רגע. נראה לי אני יודע. רווח. גורילה אמיתי. נו, באמת. אני רוצה לנסות. חכה. בוא לכאן, אני אתן לך יד. תביא, תסתכל. תן לך יד, בוא. תביא רגע, די עסוקה. לא, אתה אוהב את החיים. מלמטה. הנה, אני יכול לתת לך, תסתכל איך מעיפים. אני מעיף לך. לא. רגע,